עכשיו אנחנו הגענו ל-install incognito. אז מה שאתם צריכים לקחת זה מתוך ה-USB שהעברתי לכם, אתם צריכים לקחת את ה-license, bin ואת ה-dev ולהתקין אותם. עדיף בסדר הזה. אם אתם עובדים עם 11.10, אז יכול להיות שאתם תקבלו כל מיני warnings לגבי ה-installer עצמו, כי ה-debian השתנה טיפה איך שהוא צריך להיות בנוי. אז אבל תתעלמו מהם, פשוט זה עדיין אמור לעבוד. בשביל לבדוק את זה, מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח את הטרמינל ולהריץ קוגניטר, ואתם אמורים לראות את הדבר הזה עליכם. אתם דאבל קליק על האינסטולר בתוך אובונטו אמור להתקין אותם. כן, אז הסדר. אתם צריכים לעשות את זה לפי הסדר שיש פה. זאת אומרת, תנסה קודם בבין, יכול להיות שזה. האורדר מטר זה נכון, אבל זה לאו דווקא האורדר של השם. חייבים זה מוסד. אז מה שאנחנו צריכים כולנו להיות מסוכנים זה שזה מה שאתם רואים. סדר נכון? קודם את ה... קודם את הבין ואחרי זה את הלייסנס. פשוט אמרנו דאבל קליק על הבין? זה מה שאמרתם? זה גם מה שתצטרכו לעשות אגב על הרובוט. ואתם יכולים גם לרשום קוגניטה או מינוס S, לראות שקוראים באמת נכון את הפרמטרים אצלכם. שאלה לעשות? קוגניטה או מינוס S אמור לתת לך מידע טיפה על... גם לייסנס, אתם אמורים לראות דבלופמנט, וגם טיפה על המחשב. זה חלק מהדברים שמשתמשים בהם. אני חושב שזה נמצא אחת, אני לא מסביר את זה בגלל.
חודש אני גם ככה, דווקא זה לא עניין. זה היה צריך לנת הדברים נכון, זה סימן שאולי את זה. כאילו שאת קנה בסדר. צריך לנת. מי שכבר עשה את זה, יכול להתקדם להתקין את ה-Eclipse plugin. יש את הג'אר, פשוט יש כמה דרכים, או שאתם מוצאים איפה ה-Tiket plugin של Eclipse בהתקנה שלכם, שזה לחפש טיפה בהתקנה דרך הסינפטיק באיפה הוא מתקין את התיקת פלאגין וזה שונה טיפה אז אני לא זוכר אם זה באופט או בכל מיני דברים כאלה אבל יש איזו סוגיה או שפשוט בתוך ה-workspace שיצרתם אני אומר תיקת זה לפלט הזה זאת אומרת אתם יוצרים איזשהו workspace שאתם הולכים לעבוד איתו ואז אתם מתקינים לתוך הפלט הזה את הפלאגין אפשר את הדיסקנטי? איך אני בודק שזה נתקע נכון? כלומר, אני התקנתי, נגיד זה היה בתקיעה דאונלודס, שם עשיתי את כל הפתיחות שלי? לא, לא משנה מאיפה, מכל מקום אתה אמור להיות מסוגל לך לרשום קוגניטה, ואתה אמור לראות את ה... קוגניטה עוד גדולה? אמור לראות את הוורשן נאמבר? עוד איזה שתי שורות שהוא מתחיל להריץ משהו ומנסה להריץ משהו. בקוגניטה או רווח מינוס S אמור לתת לך מידע לסיסטם. ואתה צריך לדעת שהמידע הזה הוא גיוני. הלייסנס שיש לכם גם הוא דבלופמנט, נכון? דבלופמנט, EDI פשוט לפתוח איפשהו workspace, איפה שאתה רוצה לעבוד, אני לא יודע, אתם מתכנתים עם אקליפס? אתם עובדים איתו? התחלנו השנה. התחלתם השנה. טיפה אתן לכם קצת גם הקדמה טיפה על אקליפס, אבל כעיקרון אקליפס עובד עם workspace הזה, אז אתם פותחים איפשהו workspace, בתוך ה-workspace יש לכם hidden files, שזה הנקודה המטה-דאטה, אז אתם צריכים לעשות few hidden files. בתוכו אתם מעתיקים לתוך הפסט הזה את הקובץ של הג'אר. ואז אתם סוגרים את אקליפס, פותחים מחדש, וזה עדיף שאת ההעתקה הזאת, עדיף שתעשו כשאקליפס סגור. ואחרי זה תפתחו מחדש את אקליפס, ותראו שבאמת אתם רואים את ה... תכף אני אראה לכם איך אתם אמורים לראות, אבל... אוקיי, אז עד לפה אנחנו כולנו, את כל מיטאו כולנו? כן. אצלך עדיין בעיה? כן, כאילו, בסדר, זה מתקרב. איזה נתקים יש שם? Enclosed file? כן.
מה שאתם אמורים לראות אחרי שהתקנתם את זה, אתם אמורים לראות את הקוגניטו פרספקטיב, שאתם מסתכלים על הפרספקטיב, אחרי שהתקנתם את הג'אר. תחזור לרואר, להתקין אותו. יש לשפה, את הג'אר לא מתקינים, רק את שלושת הדבים מתקינים, נכון? כן. הג'אר זה האקספרספיק? יצרתם פרויקט, יצרתם את ה-workspace, כן, ואין לכם את התיקייה של PD עם נקודה פה. אולי זה לא עשיתם אימייל, זה יכול להיות שזה אימייל? לא, לא, כבר חשפת את זה. יש core resource, מה נראה תפתח workspace, אולי תפתח workspace חדש מהאקליפס. תלך ל... אם אתם לא התקנתם, אז אתה לא התקנת אותו דרך סינפטיק. אם אתם לא התקנתם את אקליפס דרך סינפטיק, אז כנראה שלא יהיה לכם את זה. ואז מה שאתם רוצים לעשות זה לתוך התיקייה, איפה שממנה אתם רוצים את אקליפס, להעתיק את זה להתיקיית פלאגינס. רגע, זה... להתקנה מסינפטיק ולוורקספייס הנוכחה שבו אתם נמצאים. סינפטיק זה בעצם אפגט? כן. אוקיי. אבל בהנחה שלא התקנתם אלא פשוט הורדתם את אקליפס, כמו שהוא ואתם מריצים אותו, אז פשוט בתוך התיקייה של אקליפס יש תיקייה בשם פלאגינס. אוקיי. לתוכה, תקנו את הג'אר. אוקיי. אוקיי. זה וורקספייס חדש. לא, לא. סתם סירים, סתם לפני מוכר סדר.